ביקורת לקוח סמוי לשני מסניף 148 בלפור של בנק דיסקונט. לפני יומיים היא קיבלה פקס להעברת כל חשבונותיי לבנק לאומי בהתאם להחלטת בית משפט. היא אמרה שהיא קיבלה את הפקס, היא אמרה שהיא קיבלה אישור מהמחלקה המשפטית של דיסקונט ושהיא תבצע, וכמו כן היא תחזור אליי טלפונית. היא לא חזרה. אתמול היה יום בחירות, אפשר לדבר עם הלמפה, והיום שוב התקשרתי, ענתה לי ולנטינה, עובדת מסורה בתחום המטבע חוץ, והיא אמרה ששני עסוקה והיא תחזור אליי מיד, והיא לא חזרה אליי. ניסיתי שוב להשיג אחרי כמה שעות את הסניף, לא ניתן היה, הגעתי לטלבנק, ובטלבנק כל מה שהם יכולים לעשות חוץ מלבזבז את זמני ולזהות אותי שוב, הרי שהם רק שולחים הודעה לשני. נראה מה יהיה.